אנחנו נמצאים בכניסה לתערוכת בתים ומבטים. התערוכה מתקיימת 3 ימים, זו שנתה השלישית, ומתקיימת פעם בשנה כשקהל היעד שלה זה קהל המשפחות הבונות, משפצות, מעצבות את ביתן. אנחנו רואים בתערוכה חלל שהוא חלל קונספט שכולל בתוכו כ-160 חברות שמציגות, וכולם מציגות באוריינטציה של צרכן פרטי. מציגות לו את הטכנולוגיות, מציגות לו את האינפורמציה, מציגות לו את החומרים שלהם. מעבר לצרכן הסופי שאליו התערוכה מיועדת, גם אדריכלי פנים, מעצבי פנים, בהחלט יכולים למצוא כאן מענה. השנה זאת השנה הראשונה שאנחנו מקיימים דיזיין סמינר, שזה סמינר אדריכלים לאדריכלי פנים, מעצבי פנים, אדריכלים. מרכז הבנייה הישראלי ומכללת בילדינג הביא קרוב ל-60 בעלי מקצוע, אדריכלים, מעצבי פנים, מפקחים, לשבת בזירה אחת ולתת ייעוץ חינם אין כסף לבונים ומשפצים שיבואו עם התוכניות שלהם לתערוכת בתים ומבטים. כל הדברים האלו ביחד אמורים להביא את המשפחות לבנייה או לשיפוט של בית איכותי מתוך עמידה בתקציב.